עוד בירושלים חגיגים, ברצועת עזה, צה"ל נפרס בכוחות אדירים, הפלסטינים, החמאס, עודד, קרוב ל-40 אלף פלסטינים להגיע ב-12 מוקדים לאזור הגדר ברצועה, נספרו 52 הרוגים, 2,400 פצועים, רוב ההרוגים לפחות הגיעו לכדי מגע עם הגדר, ניסיון לפרוץ את הגדר, חיילי צה"ל לא אפשרו את הדבר הזה, למרות עידוד של החמאס, פשוט חמאס מחפש מספרים, מחפש הרוגים, וטוב, בואו נקיים את הדיון הזה. בוא אני אגיד לך משהו. תגידו, מפגינים לא חמושים. אני היום חשבתי על אלאור עזריה. כל היום עבר לי אלאור עזריה בראש. כי מה כל התפיסה שאמרה בניגוד אלה שהם רדפו את אלאור עזריה, כן? הם אמרו, אתה לא יורה בבן אדם, כן? שהוא לא מהווה עליך סכנה לחייך, אוקיי? אתה לא, יש אמצעים אחרים קודם להם. אוקיי, בסדר? הבנתי. עכשיו, אלאור עזריה היה מונח, אולי סכין לידו, מטר מזה. אלה באו בערכה זירה, 250 מטר מכוחות צהל האחרונים, אמנם נגעו בגדר, אתה יכול לחשמל... לא, אבל הם היו גם עם מתנך הבלה. אתה יכול לחשמל את הגדר, אני אומר ככה, כבר בואו נזכור דבר. צהל, הוראות הפתיחה של צהל, כמוסד, לא של חיילים בודדים, אף פעם לא היינו פריירים. עכשיו, אני יכול לקבל את זה שאומרים, יכול להיות אם הם היו פורצים, רצו להרתיע אותם, שלא יפרצו מחר 20 אלף, אבל אז גם יכול להיות, גורם ארתע, זה כמה קו ההגנה של אורל עזריה, נכון? שכחתי לשמו. העיקר שאת השם של אייזנקוט אני זוכר. אותו אייזנקוט ובוגי אלון שצעקו, לא יורים בבן אדם אם הוא לא סכנה, יענו קדושת החיים, תואר הנשק, אותם אלה היו מרוממים את מה שקורה פה היום. אני לא יודע מה איך להגיב לזה. זה הכל, נקודה וסוף. גמרנו, אתה רוצה אני אחזור לרבין גם. לא, אני אשאל אותך, לא צריך להגיע לרבין. ארי, אוקיי. נגיד שצהל מחליט שהם לא סכנה, מה לדעתך ה-40 אלף איש האלה רצו לעשות ליד הגדר? 40 אלף איש האלה גם מפחידים אותי, אני גם מרחם עליהם, למה הם מפחידים אותי? מפחידים אותי אנשים שמוכנים למות. רגע, בסדר, אז הנה דנה. מפחידים אותי. שנייה, אני רוצה לשאול דנה. אפשר להכיר בזכותנו לשמור על הגבול. אפשר להגיד שצהל פעל כשורה במסגרת המגבלות ש... ואפשר גם לשאול מה טוב לנו בילדים בני 12 שמתים שנייה. יש בעולם מערכות פיזור הפגנות הרבה יותר מוצלחות מנשק חי. למה אנחנו לא קונים את אחת מהמערכות האלה? למשל, היום עובדים בינויים עם סאונד, למשל עם קולות של סאונד, עם סאונד מיוחד כזה שלא מאפשר להתקרב בכלל לגדר. איך ייתכן שמדינה כל כך חזקה, שכרגע ירושלים הכירו בה, עם עניין כל כך גדול שאתה קורא לו שליח השם, איך יכול להיות שהשיטה היחידה שנותרנו לפזר אותם, את המחבלים האלה, בסדר? זה רק נשק חי וילדים נחים. איך? יש בעיה עם החבר'ה האלה שגם הפיצו קרוזים, הכוונה שלהם, אגב השם, השקרני, שהם נתנו לזה צעדת השיבה, והכוונה היא שאת לא תהיי כאן והם כן, ואני לא חושבת שבונים עלי התפנות מרצון. מה תעשי? הילד בן 12 הוא לא מחבל. אבל זה כמה ילדים בן 12 נהרגו שם? ילד בן 12 שהולך לבית ספר הוא לא מחבל. תשמעי, העניין של החמאס לשלוח את הילדים ואת הנשים קדימה, זה אחרי דבר שהוא מאוד... אני שואלת שוב, השאלה שלי הייתה, מדוע אנחנו לא מפזרים אותם באמצעים יותר טכנולוגיים? בגלל שהם באים להרוג אותם. את לא צריכה להרוג אותם, את יכולה לפזר אותם בחיילת. את החזקה פה. נכון, בגלל זה אני הורג. אגיד אותם לפני שהם הורגים. אבל דנה, הם לא בריאים. מה פשוטה מאוד? בואי נעשה תרגיל מחשבתי קטן. את גרה היום... אני שונאת שאומרים לי את זה. בסדר, ואני אגיד את זה שוב. בסדר. נעשה תרגיל מחשבתי קטן. את גרה בנחל עוז. הצבא יכול להשתמש באמצעים לפיזור הפגנות. יש סיכוי של 2% שאחד מהם ייכנס לבית שלך וירצח את הבת שלך במיטה. מה את אומרת? למה? את אומרת את 12 ילדים. זאת האמת, למה הם בנו 30 מנהרות התקפיות? אם חצי מאמצים שאנחנו משקיעים להתנצל על הפעולות או להסתיר את הפעולות שאנחנו עושים כרגע ולחשוב איך הגבול שם יכול להיות יותר מאובטח, יותר טכנולוגי, יותר נכון ופחות מונע נזק, אז גם התושבים בעוטף עזה היו יותר בטוחים הגבול הזה, כל המטרה של מדינה, הרי יש פה ברירה, ואני חושב שזה נכון. לא, יש ברירה מאוד מאוד פשוטה. החמאס יכול ברגע אחד לקבל מעברים פתוחים, נמל בעזה, הוא צריך פשוט לפרז את עצמו מנשק תלול מסלול וממנהרות התקפיות. אבל במקום זה, לא, במקום זה, שלשום, המטומטמים האלה, אני כבר לא יודע איך להגדיר אותם, שרפו את מעבר כרם שלום, שזה צינור החמצן לרצועת עזה. מה הם רוצים? הם מענים את העם שלהם. תראי, מי שמרעיב את הילדים בעזה, זה מר מחמוד עבאס, שלא מעביר כספים לחמאס. זה שהם מטומטמים. אז מה אנחנו צריכים לעשות? זה שהם מטומטמים, זה לא אומר שאני רוצה לראות את הילדים שלהם. אני גם לא רוצה, אבל... אני רוצה! אם הילד שלך
שלהם משמש מחסה לבן אדם שיכול להרוג, לא רק אימא, יכול להרוג חייל שלי, שימותו 150 ילדים, ולא ייפגע חייל שלי. כי אין דרך אויב שבא לרצוח אותנו. המשוואה היא לא נכונה, אלה לא סיכנו. מאיפה אתה יודע? מה אתה יודע? היית שם? איך אתה יודע שלא סיכנו? את אלה הרגו בשביל ההרתעה. לא נכון. איך אתה יודע את זה? מעשה אלאור עזריה. איך אתה יודע את זה? התחפש לאלאור עזריה. אבל אני שואל את עזריה ירה במחבל, אם אתה נשאל אותך. איזה רעש. אני משבח ואת זה אני מעליף. אבל מה גורם לך לחשוב? בדיוק, שלא הסכנה. על מה אתה מבסס את הטיעון שלך שהם לא התכוונו לעשות כלום? כי אני יודע לבסס את הטיעון שלי. הטיעון שלי הוא 17 מנהרות התקפיות, וכל פעם שאנחנו נרדמנו לחצי שנייה בשמירה, לא רק שם, גם באיוש, רצחו ילדים שלנו במיטות. אפשר לגמור את האירוע הזה בפחות מ-50. איך אתה יודע? יד קלה. איך אתה יודע? בוא תגיד לי מאיפה הרגו אותם. איך אתה יודע? אני יודע כמה המצרים היו הולכים אם היו מנסים לעבור את הגבול למצרים? זה יד קלה? אני אגיד לכם משהו. אני מרחם על הפלסטינים. אתה יודע למה אני מרחם על הפלסטינים? אני מרחם עליהם כי הם בוחרים, כי בסופו של דבר מי שמענה את עצמם זה הם עצמם. במקום להפוך את רצועת עזה אחרי שפינינו את המתים שלנו מהרצועה, במקום להפוך את זה לסינגפור, הם הפכו את זה לבור עמוק של חרה והם טובעים שם. וזה אני לא יכול להציל אותם. אתה יודע מה צ'רצ'יל אמר על זה? בכל מקום של אב הערבי הולך, הוא מביא איתו את המדבר. נכון, הוא אמר את זה אחרי המלחמות בסודן. וצא עכשיו, הוא אמר את זה אחרי המלחמות בסודן. הוא היה כתב צבאי.